כן, מביא הטור את הירושלמי. אז הוא ירושלמי, רב חרב, חנינה. מפקיד לרב, אי את יכול למייך על כולי שעתה בתורה, יכול, ואם לא, יכול שבעה ימים בשעתה. זאת אומרת, אם אתה יכול להקפיד, לאכול בתורה, בוא נגיד בימינו לאכול כושרות כל השנה, טוב, אבל אם אתה לא יכול לאכול כושרות כל השנה, אז לפחות שבעה ימים בשנה תאכל כושרות. אני אומר את זה גם לאוזניו של הרב משה, זה בסדר. אם אתה יכול לאכול, וכתב הרביה, קיבלתי אלו שבעה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, וקורא אתם שבעה ימים, שבראש השנה לא צריך להיזהר, וביום כיפור לא אוכלים, אז לכן לא נשאר לשבעה ימי חול, שהוא צריך להזירו עליהם, אבל כן באשכנז, שאף מי שאינו נזהר מפת של גויים, בעשרת ימי שבעה הוא נזהר, זאת אומרת, מדובר על דתיים לייט, שהם לא מקפידים כל השנה, אוכלים פת של גויים, למה? כי יש יותר לפת של גויים, בישולי גויים אסורים, אבל פת פלטר מותרת, אנחנו מחבירים שלא לאכול גם פת פלטר, כלומר פת של אופי גוי, אבל מי שכל השנה כן אוכל, בעשרה ימים האלה, בשבעה ימים האלה, יקפיד שלו לאכול, אומר השולחן ערוך, אף מי שאינו נזהר בשימן ת' ר' ג', אף מי שאינו נזהר מפת של קוטים, של גויים, בעשרת ימי שבועה צריך להיזהר, כלומר לעשות מעבר. אז מה שאני מתרגם זה, כפי שאמרתי, גם מישהו כל השנה הוא לייט ולא מקפיד, אבל בעשרת ימי שבועה יקפיד על כשרות גבוהה כמו ש... זה סימן אחד. סימן ת' ר' ד'. תני רבי חייא בר אבי דיפתי, וניתם את נפשות אליהם בתשעה לחודש, וכי בתשעה ביתנים, ולא בעשרה ביתנים, אלא ללמד חדש לכל האוכל ושותה בתשעה, מעלה עליו כתוב כאילו איתנה תשיעי בעשירי. ואחי כאמר קרא, חינו עצמכם בתשיעי, לאינו של מחר, זאת אומרת ערב יום הכיפורים, תכינו את עצמכם מחר. ודווקא רחמן על האכילה בלשון עינוי, מה השאלה? שאלה היה הפסוק, בתשעה לחודש בערב, ותענו את נפשות, בתשעה לחודש בערב תענו את נפשותיכם, לא, סליחה, לפני אני כתוב, תענו את נפשותיכם, בתשעה לחודש בערב, מערב עד ערב תשבתו שבתכם. מכאן משמע שהם צריכים להתענות בתשיעי. אז יש מזה בעצם שני לימודים. הלימוד האחד הוא על תוספת עינוי יום הכיפורים. מאחר וכתוב בתשעה לחודש, וניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש, אז להתחיל את העינוי כבר בתשעה לחודש. לכן, גם הרמב״ם שבשאר תוספת שבת, תוספת יום טוב, לא אומר, אין דין תוספת שבת יום טוב, הרמב״ם, לא מדאורייתא לפחות, אבל בתוספת עינוי ביום הכיפורים, אומר הרמב״ם, זה דאורייתא. רק על זה דאורייתא מהפסוק הזה. אבל חכמים דורשים את הפסוק גם מערב, ועיניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש, כל האוכל ושותה בתשיעי, מעלה עליו הכתוב, כאילו איתנה תשיעי ועשירי. כאילו נצטווה וציוון, אומר הטור, שיוכלו וישתו תחילה כדי שיוכלו להתענות ולא להזיק להם העינוי, משל למלך, שהיה לו בן יחיד וגזר עליו להתענות יום אחד, וציווה להכילו ולשקוטו קודם כדי שיוכל לסבול, וכן נוהגים להרבות בו בסעודה, וגם השולחן ערוך למעשה, אולי נראית ישר את פסק השולחן ערוך, ורק את הפרשנות, אומר השולחן ערוך, מצווה לאכול בערב יום הכיפורים ולהרבות בסעודה, כי פשוט הכתוב, הקושיות רבות מאוד, כי הבית יוסף מקשה, כלומר תוספות גם מקשיב את זה, כתוב גם בפסח, כתוב בראשון, בחודש הראשון, בניסן, בי"ד יום לחודש, בערב תאכלו מצות, בי"ד בערב תאכלו מצות, לא כתוב בתתוו תאכלו מצות, כתוב בי"ד בערב, אז מה ההבדל, ושם אנחנו לא אומרים שצריך להקדים ולאכול, להפך, אסור לאכול מצות לפני צאת הכוכבים, בליל הסדר, אבל כתוב בי"ד בערב, אז פה כתוב בתשעה בחודש בערב, תענו את נפשותיכם. אז למה השינוי? אומרים מה אתה עושה שזה, שם ביום הכיפורים כתוב, ועיניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש. זאת אומרת שהעילוי צריך להתחיל גם בתשעה לחודש, ושם כתוב ב-14 יום בערב תאכלו מצות, אז תאכלו מצות זה אחרי הערב. תראו צריך, אבל עוד שאלה, הטור אומר בפשטות, למה? למה צוותה התורה לאכול כדי שלא ניתנה למשל למלך שנתן להכיל את בנו. הבית יוסף אומר פה דן עוד האור בעריכות לא נערוך בזה, רק אומר שצריך להראות שאנחנו שמחים שהוא שמח לקראת יום הכיפורים על שניתן כפרה לישראל, וכיוון שיום הכיפורים עצמו אי אפשר לכבדו במאכל ומשתה כדרך שמכבדים שער יום טוב, צריך לכבדו ביום שלפניו, כן, צריך לכבדו ביום שלפניו, כלומר
האכילה בערב יום הכיפורים באה כדי להראות לנו ש את חשיבו את היום של יום הכיפורים בינינו, למרות שאנחנו מצויים להתענות, לכאורה מה צריך לשמוח בעינוי, לא, אנחנו שמחים ואוכלים ושותים לפני, כדי להודות, להורות על ה... מעניין הפרישה, מוסיף עוד נקודה, הוא אומר, אם לצום ביום הכיפורים לבד, אז מה רבות? יש הרבה אנשים שצמים, עושים דיאטה, אז עושה דיאטה ביום הכיפורים, מאחר, ולכן התורה צוותה, לא, בערב יום הכיפורים תאכלו, ואחר כך למוחרת, זה כבר לא בגלל הדיאטה, זה לא שאתם צמים, הנה בערב יום הכיפורים אכלתם הרבה, אז מה זה דיאטה? אז אתם לא עושים דיאטה, אז למה אתם צמים ביום הכיפורים? כדי לקיים את מצוות המלך, לצום ביום הכיפורים, בעזרת השם שנזכה גם לכוון באכילה הזאת, ולטהר את האכילה, וגם מי שיהיה לנו צום קל כבר מעכשיו, בעזרת השם.